בוא נלך יותר מזה, בוא נלך יותר מזה. בוא נניח שאתה רוצה משהו ויש לך אותו, זה טוב או רע? זה טוב. זה טוב, בטח. אז בוא נשאל אחרת, במה תלוי שתרצה משהו שלא יהיה לך אותו? במה תלוי? תתרכזו. חיסרון זה שאני רוצה ואין. איך יכול להיות מצב שאתה תרצה ותמיד יהיה את מה שאתה רוצה? שלא תרצה. לא, אנחנו עושים את העסקה הטובה. שאתה תמיד תרצה, אבל תמיד יהיה את מה שאתה רוצה. לקבל את המציאות כמו שהיא. לא, שלא יהיה אפשרות שלא תקבל אותה. יש לי היגיון. מה שנקרא, חידת היגיון. זה הכל כתוב בספר, איך פשוט חפשו, תמצאו את התמוס שכתוב. שתמיד מה שאתה רוצה זה מה שיהיה? תסתכלו, שבן אדם רוצה את מה ש... בן אדם רוצה... את מה שהוא חסר. תראו, בן אדם רוצה. עכשיו, או שהוא רוצה... לא, לא. עכשיו, בסדר. שלא לך עם זה... שנייה. בן אדם רוצה. הוא רוצה. עכשיו, או שיש את מה שהוא רוצה, או שאין את מה שהוא רוצה. איך יכולנו להגיע למצב שאתה תרצה, ותמיד יהיה את מה שאתה רוצה, ולא יכול להיות אחרת מה שאתה רוצה, אבל אז נשאל, אז מה זה אומר שהוא רוצה? זה שאלה אחרת. אבל בוא נלך על הצד שאיך יכול להיות שיהיה מצב שהוא לא יכול לא לרצות את מה שקורה. שלא יהיה הבדל אצלו במחשבה בין כל הדברים. שהוא לא יוכל להבדיל בין הדברים. זאת אומרת, הוא אומר, אין הבדל בין הדברים. אני רואה שאני רואה זה כך וזה כך וזה כך, אבל מבחינתי אין הבדל. אם זה... עוד פעם. אני רואה שזה כיסא וזה שולחן וזה לא משנה, אבל אני לא חווה שיש הבדל ביניהם. אני חושב... שלא יהיה הבדל ביניהם. רגע, למה? כי אין הבדל ביניהם. כי הוא יבין שבעצם זה אותו דבר. הוא הגיע לחוויה שבעצם... אבל מהחוויה שזה לא אותו דבר, הוא רוצה. כן, הוא רוצה, אין בעיה, אבל הוא רוצה את אותו דבר, רק בצורה אחרת. הוא מבין שזה... אתה עכשיו עשית את זה יותר מורכב. בוא נדבר על איך יכול להיות מצב שאף פעם לא תוכל לא לרצות את המציאות. זה רצון, שתמיד תרצה את המציאות. איזה מציאות הייתה? יש מציאות שאם היא הייתה קיימת, אז תמיד היית רוצה את המציאות. ולא יכולת לרצות משהו אחר. מציאות אחת? אם הייתי יודע שאתה הכל. לא. מה קשור אתה יודע שאתה הכל? אתה יודע שאתה הכל, אתה רוצה משהו אחר. לא, אני הייתי מבין ש... אבל אין משהו אחר, יש צורות שונות שאתה יודע שהן אותה מהות. אולי זה לדעת. אז אתה רוצה צורות אחרות. בסדר, אבל עדיין אין לך בעיה עם זה. אתה רוצה את זה שאתה רוצה צורות אחרות. זה משהו אחר, אני אומר דבר, בן אדם עכשיו נמצא בחלל החיצון, בסדר? בחלל, מרחף בחלל, יש חלל והוא שם. עכשיו, או שהוא רוצה את זה, או שהוא לא רוצה את זה. עכשיו, השאלה היא, זה איך יכול להיות מציאות שאתה תמיד תרצה את מה שקורה ושלא תוכל לרצות אחרת? במה זה תלוי? בוא נחשוב במה זה תלוי. במה תלוי הרצון שלך? שאתה לא תהיה רצון. במה שאתה יודע שקיים. הרצון שלך תלוי במה שאתה יודע שקיים. נכון. אתה לא יכול לרצות דבר שאתה לא יכול לחשוב שהוא קיים. כאילו, מה שאני מבין אותך, אני לא יכול לרצות משהו שאני לא יודע שהוא קיים. שאתה יודע שהוא קיים. אתה לא יכול לרצות דבר שלא נכנס לך פה. אני כמפי הבנה שיש דברים שאני יודע. אני יודע לכתוב עברית, בסדר? אני יודע שאני לא יודע לכתוב סינית. אבל יש דברים שאני לא יודע שאני לא יודע. והדברים שאני לא יודע שאני לא יודע... טוב, אתה עדיין יכול לרצות אותם בתוך אחד? אבל אני לא יודע מה הם. כי יש אופציה, אתה יכול לדעת אותם? לא. אם אני לא יודע שאני לא יודע איך אני יכול לדעת. לא, זה לא סותר. אתה לא יודע שאתה לא יודע שפה מסוימת, ואתה יכול לדעת אותם, יגלו לך שהיא קיימת. כן, אז לפני זה, יש דברים שאני יודע שאני לא יודע. אם אני אדמיין את זה, אז אני יודע שאני יודע כאילו שאני לא יודע, ויש דברים שאני לא יודע שאני לא יודע, אין פה כלום, איך אני יכול לדעת מה זה? אני אענה לך. יש, אני לא יודע שאני לא יודע, ויש, אני לא יכול לדעת את זה אפילו. אתה מתכוון להגיד דברים שאני לא יכול לדעת אותם, אני לא יכול לרצות אותם. בסדר. בסדר, צריך לדייק. יש, אני כרגע לא יודע על קיומו של הדבר, ואני אפילו לא יודע שאני לא יודע על קיומו, ויש, אני לא יכול לדעת על קיומו. כי הוא לא קיים, נניח. עכשיו, זאת אומרת, שתחשבו בהיגיון. אם היית יכול לחשוב רק מחשבה אחת, מה היה קורה אז, לדוגמה, מה היה קורה? אז אם היית רוצה משהו, מה היית יכול לרצות? רק את מה שאתה יכול לחשוב. ואם היו אומרים לך שקרה משהו, מה היית חושב שקרה? רק את מה שאתה יכול לחשוב. נכון?
אם אתה מסוגל להכניס לראש רק מחשבה אחת. אין התנגדות. מה עם מחשבה אחת? מה יש, מה היא כוללת? תקשיב, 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 תקשיב. לא מפריד מחשבות. תקשיב, תקשיב, תקשיב. תקשיב, אתה בן אדם, אתה חושב, כל פעם אתה חושב משהו אחר, נכון? עכשיו אתה חושב שולחן. לא יצויר שכל מה שהיית יודע זה שולחן. אתה לא יודע שום דבר מעבר לשולחן. עכשיו תשאל, אז מה משמעות השולחן? זה עניין אחר. אבל בוא נניח שאתה יכול לחשוב רק על שולחן. אז אם מתעורר בך רצון, מה אתה רוצה? אתה יכול לרצות משהו שהוא לא שולחן? לא. אתה לא יכול לחשוב על משהו שהוא לא שולחן. לא. אתה רוצה רק שולחן. ואם אתה מסתכל ימין השמאלה, מה אתה יכול לראות שקורה? שולחן. אתה יכול לראות משהו אחר? אתה רואה שולחן, אתה חושב שולחן, זה מה יש, מה? זה מה יש. זאת אומרת, אם אתה יודע, זאת אומרת, אם היו מנטרלים לך את כל הידיעות שלך ומשאירים לך אחד, ומשאירים אותך עם רצון אפילו, ועם מודעות, אם היית, אז היית רוצה את האחד? כן, והיית מרגיש חוויה של שלמות. זה הרבה יותר טוב מאשר אין רצון. גם יש לי את הרצון וגם יש לי את מה שאני רוצה. כן. למרות שברמה הלוגית זה לא כל כך אפשרי, כי אם אני קיים ואני לא מה שאני רוצה, אז יש שניים. זה בדיוק מה שחשבתי. בסדר, נכון. אז מה, אנחנו מנסה לקרב את זה למחשבה. למקל את זה לכיוון. מנסה למקל לכיוון. מנסה למקל לכיוון שככל שאתה יודע שיש יותר אופציות, אתה תמיד תרצה משהו אחר. ככל שאתה יודע פחות, אתה רוצה פחות, אבל אתה תמיד יודע שיש משהו נוסף, אתה תמיד יכול לדמיין שיש משהו נוסף. אבל שימו לב למה אמרתי, אתה יכול לדמיין שיש משהו נוסף. זאת אומרת שאם בן אדם היה מביא את התודעה שלו למצב שהוא אפילו לא יכול לדמיין שיש נפרדות, בן אדם אומר, אני מבין שיש אחדות, אבל אני יכול לדמיין שיש נפרדות. נכון. למרות שבתכלס, הלוואי שהוא היה במצב הזה, הוא אומר, לא, אני גם מבין שיש נפרדות. אבל בוא נניח שאתה מבין שיש אחדות, עד כדי כך שאתה אפילו לא יכול לדמיין שיש נפרדות. אם אתה לא יכול לדמיין שיש נפרדות, אז אתה תמיד חושב על דבר אחד. אז זהו, סיימת. זה, עכשיו השאלה, האם יש דבר אחד או לא, נכון? עכשיו אני אעשה הפסקה? כן.